וכל יש כמה אנשים שחושבים שהם זיהו שימפנזים, בוא נלך לבדוק. חבר'ה, זה הטבע בשיא תפארתו. יואו, משפחה ענקית של ג'ירפות ממש מאחוריי. תקשיבו, זה חיה שהיא פשוט דינוזאור. את הנקודה הבאה אתם לא מפספסים בחיים. לא צריך הרבה בשביל להיות מאושרים. למה לא אוגנדה? האמת, שאלה מצוינת. כי יש פה גם טבע מטורף למי שרוצה לעשות טיול ספארי ברמה גבוהה, גם למי שרוצה לראות מפלים ואפילו קופי אדם, השימפנזים. יש פה תרבות מטורפת עם אנשים נחמדים ואדיבים, ואפילו תיירות ברמה הגבוהה ביותר. אז תעשו לנו לייקים ונתחיל סרטון מטורף על הפנינה של אפריקה. ערב טוב ליום הראשון שלנו מאוגנדה, ברוכים הבאים קמפלה. יש לנו פה את תמר, את רוצה להציג את עצמך? שלום, קוראים לי תמר, ירושלמית במקור, עובדת בפרויקט טנא גלובלי, ואני חיה בקמפלה כבר כמעט 6 שנים. היי רוח, חיה את החלום ללא ספק, ועושה לנו סיור בעיר קמפלה, לא פחות ממשחק בוגלי, חברים יקרים. הולך להיות מעניין. אז אני הגעתי לפרויקט 10 של הסוכנות היהודית לאוגנדה וקמבודיה כדי להציג בפניכם בעיה ענקית. הרבה משלחות של מתנדבים מגיעות מישראל למדינות מתפתחות ולמעשה עושות הרבה יותר נזק מאשר משהו טוב. אז הלכתי ברחוב והבאתי לילד ממתק או איזה סוכריה קטנה והוא חייך והתרגש ובונה עשיתי משהו ממש טוב, זה בטח מה שעובר לכם בראש. אבל האם אי פעם חשבתם על הטווח היותר רחוק? כשאתם עושים דברים כאלה, למעשה תמיד תגבירו את התלות של מדינות מתפתחות באדם המערבי. קרה לכם פעם במדינה מתפתחת שהילד אשכרה רץ אחריכם כדי לבקש ממתק או מתנה או דברים כאלה? אותו ילד אחרי זה יגדל ותמיד יחשוב ויקשר בין האדם הלבן כמישהו שהוא צריך לראות אותו כארנק מעלך. כניסה ראשונה לבית הספר, עכשיו הגעתי בדיוק לארוחת הבוקר ואתם רואים את הילדים עומדים בכמה תורים כדי שהמורה שלהם תחלק להם אוכל ושתייה. תראו איזה סדר מופתי, כולם עומדים בשקט. איפה ראיתם דבר כזה בבית ספר בישראל, תגידו לי, אה? אז ככה אנחנו מברכות את הילדים לשלום כשהם באים לכיתה. How do you want to say hello? הם יכולים כאילו ללחוץ על כל אחד מהם. בונגה, היי פיים, שזה ככה, דנס, שמתרקדים כזה. בואו תראו איך נראית כיתה בבית ספר במדינת עולם שלישי, אוגנדה. הלו! לא מעט ילדים בכיתה, אין תאורה, אין מזגן, ואפילו כותבים עדיין בגירים. אתם קולטים את הטירוף? אבל איזה חמודים הם. הלו! איי, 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 איי. חשוב להגיע ולעשות את זה נכון עם פרויקט נכון שיש לו קוד אתי חזק. ואני חושבת שפרויקט 10 הוא מאוד מאוד נדיר בנוף הזה. הדגש העיקרי שלנו כאן הוא לבוא לעשות עבודה חינוכית טובה ולא לפלוש ולא לעבור איזשהו גבול אישי. בוקר נהדר! אנחנו עזבנו את בית הספר שלנו באוגנדה עם פרויקט 10 ועכשיו התחלנו טיול באוגנדה, לא פחות ולא יותר. פותח בספארי של החיים, רגע אתה מתרגש? וואו, תקשיב, עד עכשיו נראה לי זה 6 בבוקר, אבל וואו, מה זה הדבר הזה? הגיע הזמן שתכירו את רונלד, הנהג מדריך שלנו, זה לאוקה פלאזה. אנחנו שכרנו אותו במחיר של 50 עד 100 שקלים ליום, אתם יכולים לקחת איתכם נהג צמוד, לא כולל כמובן לינה, אטרקציות, אוכל ודברים כאלה, אבל הוא יעשה לכם סיור מודרך, אנחנו לקחנו אותו, ויחד אנחנו מטיילים בחלק המערבי יותר של אוגנדה, ונראה יותר דברים כמו בעלי חיים מיוחדים, אטרקציות, מפלים, הולך להיות ממש ממש מעניין. Thank you so much, קפלאזה. התחנה הראשונה שלנו בטיול היא שמורת הטבע מבורו, שזה גם מטורף וגם יש פה שמורת טבע עם הרבה בעלי חיים כמו ג'ירפות, זברות. בואו לגלות יחד איתנו איך נראה ספארי באוגנדה. הענקית של ג'ירפות ממש מאחוריי, תראו אותם איזה יפות וגדולות, ככה אוכלות את העשב עם הצוואר הארוך שלהן. יש פה אגם שמאחורינו מלא בפלואים, אתם יודעים, החיה הענקית הזאת היא החלק מהביג פייב, ובגלל שהן חיות יחסית פחדניות, אז המדריך הרשה לנו לרדת מהאוטו. וואו, זה תמיד כל כך מרגש להיות ליד חיות הבר האלה. ממש
ממש מחוץ לשמורת הספארי אתם תוכלו לישון במקום הזה שנקרא מהינגו לודג'. אתם רואים את הבריכה מאחוריי מתצפתת על כל חיות הסוואנה וזה פשוט מטורף. לילה במקום הזה יעלה לכם בין 250 ל-300 דולר לזוג, כולל שהות מלא, ארוחות, שתייה חופשי לגמרי. וואלה, עושה חשק לחזור ולישון פה. יצאנו לשייט באגם בורו, שזה אגם יחסית במערב אוגנדה. אפשר לראות פה הרבה מאוד בעלי חיים ימיים, היפופוטמים, קרוקודילים, ציפורים נדירות. אנחנו רואים להקות ענקיות של היפופוטמים ככה מאחורינו, זה די נחמד. הפלגה כזאת תעלה לכם בין 30 ל-40 דולרים לבן אדם, תלוי בכמה אנשים יצטרפו אליכם לסירה. פעם ראשונה באמת נראה לי בחיים שאני אשכרה זוכה לראות כל חיי טבע המטורפים האלו בתוך המים, באפריקה, באוגנדה. כל צהריים התענוג שלנו זה לשבת במסעדה מקומית אסלית ולאכול מה שהמקומיים אוכלים. במקרה הזה הזמנו גם אורז, גם מתוקה, שזה מעין פירה בננות, שזה נשמע מעולה אבל לא כזה טוב, אבל בכללי הרטבים והתבשילים פשוט נהדרים. כן, אני ממליץ לכם קודם כל להיכנס למטבח, זה לא בושה לבקש את זה, ולראות אם המטבח נקי ואם האנשים מבינים עניין, וכמובן שאם אוכלים פה חבר'ה מקומיים ולא רק תיירים. חשוב ביותר, שיהיה לנו בתיאבון. הגעתי לחדר שלי במלון היום, קודם כל תראו איזה יופי, ככה מרפסת עם כיסאות, הכל רק לי ולחגי. זה החדר, גדול, מרווח, יש קהילה, זה סטנדרט באוגנדה, חייבים, כי בשעות הלילה יש מלא מלא יתושים. החדר הזה בעצם עולה לי 100 שקלים ללילה, כולל ארוחת בוקר יחסית גדולה. יש גם שירותים ומקלחת, לא לצפות לאיזה זרם חזק, זה כאילו לא קיים באוגנדה, גם במלונות כאלה טובים. רמת שירות מאוד גבוהה, זה נכון לכל אוגנדה, יעשו הכל כדי שתהיו מרוצים מהם, ותכלס, נראה לי זה שווה 100 שקל לחדר כזה במקום יפהפה. הגענו למקום היחיד באוגנדה, בו ניתן לראות קרנפים, כן, החיה המהממת הזאתי. שנות ה-60-70, אידי אמין הדיקטטור הרשה, התיר את דמם של כל בעלי החיים, לא משנה הסיווג שלהם, ולמעשה נשארו אפס קרנפים, הם הוכחדו לגמרי באוגנדה, ובמה שנות ה-2000 הם הביאו קרנפים מגני חיות, גם בארצות הברית, גם מקניה, ולאט לאט התחילו להרבות אותם. כרגע יש פה איזה 20 קרנפים, וברגע שהם יגיעו למספרים קצת יותר גדולים ויתנו להם להתרבות לבד, הם ישלחו אותם חזרה לטבע, לווילד. אנחנו למעשה הולכים עכשיו לצעוד בתוך השמורה עם הריינג'ר ולראות אותם כמה שיותר קרוב, צמוד, בלי רכב. זה מרגש מאוד, קרנף זו חיה ענקית ואני כל כך מתרגש. אתם יכולים לראות משפחה מהממת של קרנפים ממש מאחורי, הם די קרובים. יש שם כמה קרנפים, כולל תינוק קטן שכרגע יונק מאמא שלו, זה הדבר הכי חמוד שיש, הוא אפילו משמיע רעשים כאלה מתוקים. איזה התרגשות, תקשיבו, זה חיה שהיא פשוט דינוזאור. מאוד נפוץ באוגנדה שיש ככה מוכרי שיפודי בשר באמצע הרחוב פשוט, בצמתים מרכזיות. אתם כל פעם שתיסעו בתחבורה ציבורית פשוט יקפצו עליכם עשרות כאלה של אנשים שמוכרים שיפודים. זה ממש טעים, תבקשו את האלה השרופים יותר כדי לוודא שהחיידקים שרופים. מלא תבלינים ואפילו כזה פלפל חריף, אז באמת ממליץ לכם, אבל תיזהרו עם קלקול קיבה. תעשו ביטוח טוב, הייתי אומר של פספורט. הולכים עכשיו למקום שהמדריך שארגן לנו את הטיול אמר תקשיבו, ספארי וזה עניינים, אתם יכולים לוותר, יכולים לעשות, תלוי במה שאתם אוהבים. את הנקודה הבאה אתם לא מפספסים בחיים. נראה לי שאתם מתחילים לשמוע כבר ברקע על מה אני מדבר. חגי, לא לגלות. Welcome to the Murchison Falls! וואו, תראו את השגעת הזאת. תשמעו, הייתי בהרבה מאוד מפלים. אין מצב שזה לא ברמה של האיגואסו, אבל תראו כמה מים זורם פה מאחוריי. אימאלה, איזה מפל עוצמתי. חמודים הילדים האלה, אני לא מאמין, הם פשוט לקחו מכסה של איזה קופסה, אני לא יודע מה זה, ומשחקים עם איזה צלחת מעופפת. לא צריך הרבה בשביל להיות מאושרים. הגעתי להרים, יש פה כפרים מטורפים, אבל מעל הכל, ווילסון! How are you, קבלזר? קבלזר, how are you? עם הבחור הזה,
טיילתי לפני 6 שנים, הוא אירח אותי ממש כאן במקום הזה, קרייטר לייקס ליד פורט פורטל בערים מערב אוגנדה. ישנתי פה אצלו בבקטות, הוא מנהל פה סוג של צימרים כאלה, אתם חייבים ללכת אליו, מקום מהמם, וביחד הוא גם יכול להוציא טיולים. טוב, אז המקום הזה באמת פשוט מהמם, ככה במערב אוגנדה, אתם רואים הכל פסטורלי בטירוף, זה צבעים לא נורמליים של ירוק, החדרים שלנו כאן, וממש על האגם שלנו. פה ישנתי לפני 6 שנים, חבר'ה. איזה סגירת מעגל, תראו איזה חדר. כן, יפהפה. מה צריך יותר מזה? הבוקר שלנו מתחיל בפעילות שחיכיתי לה כל כך הרבה שנים, לראות שימפנזים, כן, קופי אדם, פרמיטים שהכי קרובים אלינו מבחינה גנטית. היום אני הולך לראות אותם, הם נמצאים רק באזור הזה של מרכז אפריקה, ווואו, אני כל כך מתרגש. בואו נלך לעבור תדרוך, ואז נצא לג'ונגל. אנחנו נכנסים עכשיו ליער, יש הרבה מאוד עננים, אז המדריכה שלנו אמרה שהם כנראה יצמדו לצמרות העצים, אז אנחנו מנסים לראות אותם ולהסתכל כמה שיותר על הצמרות, אולי נזהה אותם ברגע שהם נזהים, הם מתישהו יורדים למטה כדי להשיג אוכל וכאלה. When the sun comes out, they become active, then they can move from one area to another, they can climb from one tree to another. השמש יצאה החוצה, וזה אומר שהשימפנזים יתעוררו עכשיו. וכבר יש כמה אנשים שחושבים שהם זיהו שימפנזים, בוא נלך לבדוק. בטורף פשוט ציינו כמה שימפנזים, אחד מהם ממש על הצמרת הקרובה אלינו, כולה 3-4 מטרים מעלינו, חיה מטורפת. כשעושים זום מיני עם המצלמה, זה באמת אפשר לראות הרבה פנים וכאלה. שמתי מסכה כי יכולות להיות לי מחלות שידביקו גם אותו. זו חוויה מרגשת. קיבלנו כמה רגעים ממש יפים עם שימפנזים, יצא לי לשבת אשכרה עם הזכר השולט בכל הקומיוניטי שלהם, ועכשיו אנחנו מחכים, נשארנו הקבוצה האחרונה, לחכות לעוד שימפנז אחד, שירד ונקבל איתו עוד איזה מופע. חבר'ה, זה הטבע בשיא תפארתו, תראו את היער כמה הוא סבוך מאחוריי, ופשוט מהמם פה. ממש על העץ הזה יש שני שימפנזים, הם ירדו רגע למטה והצלחתי ללכת איתו בערך 5 דקות, אני והוא, זה היה כל כך כל כך מרגש. זהו חברים, הגיע הזמן בצער רב לעזוב את אוגנדה, וואו כמה שהטיול הזה העיר לנו פנים. מדינה מיוחדת, מרגשת, מענה, נופים לא נורמליים, אשכרה הפנינה של אפריקה. זהו חגי, תודה שחווית את זה איתי, וגם אתם שצפיתם בסרטון, תעשו לנו לייק עם תגובות ושיתופים, ונתראה ביד הבא שהוא... סוף. יפה.